לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 7 עם כל ענייני היום. אמש תקיפה של יעדים איראניים בסוריה, על פי דיווחי התקשורת הזרה, מדובר בתקיפה ישראלית. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה עם הפרטים על התקיפה הזו. כן, שלום ליטל. אם נסתמך על פי הפרסומים הזרים ומקורות בסוריה, הרי מדובר בתקיפה ישראלית כנגד, כמו שאמרת, מיליציות איראניות שמתבססות להם בסוריה. לפי המידע שמגיע לאותה מדינה שתקפה את אותם מסעיות, שיירת מסעיות, מדובר במשלוח טילים איראנים שמגיעים בשעת ערב אתמול ואחר הצהריים לנמלה הבינלאומי של דמשק. שם הם מפורקים מן הארגזים, מן המחלים שבהם הם מוכסנו, וכאשר הם מועמסים על מסעיות שהיו בדרכם ללבנון, לארגון מחיזבאללה, תוקפים אותם מטוסים זרים, לפי הפרסומים הזרים הישראלים. הסורים והצבא הסורי מגיב באש נגד מטוסים, לא היו נפגעים במטוסים, לפי הדיווחים מסוריה. לפחות 10 אנשי מיליציות איראניות נהרגו בתקיפה הזו, וצריך להזכיר, לפני כחודש ימים, כאשר הייתה תקיפה נוספת בסוריה, צהל, לפי הפרסומים הזרים, פגע באחד ממחבלי החיזבאללה. החיזבאללה מאז מאיים שוב ושוב לנקום את מותו. לכן במערכת הביטחון שלנו ובמערכות ביטחון נוספות נזהרים מאוד מן האירוע הזה, כדי שלא להיגרר שוב לאיזשהו עימות כרגע עם החיזבאללה. לא שבצהל חוששים לרגע, שלא להתבלבל, הצבא ערוך, מוכן, דרוך, לחוש לכל דבר, אבל תקופת שלטונו של טראמפ מביאים את המדינות באזור לנהוג באיפוק. ברגע שמדובר ביעדים איראנים, פועלים בצורת תקיפה ולא מוותרים על שום פסיק ועל שום נקודה. כן, אין ספק. עניין נוסף איתך, קובי, פיגוע דריסה ליד ירושלים היום, פלסטיני נורא ונפצע קשה. כן, נפצע וקשה באמת בשעה האחרונה, זה לפחות הבשורה הטובה מבחינתנו, שלא יהיה... שלא תהיה בקשה לשחרורו בצורה כזאת ואחרת. באמת פיגוע, כיוון שאי אפשר לקרוא לזה אחרת. הוא מגיע למחסום, מחסום הזעים, ממזרח לירושלים, באזור הכביש שפונה ועולה מכיוון מעלה אדומים לפתחה של עיר הבירה. כאשר הוא מתבקש על ידי לוחמי משמר הגבול, שעושים שם עבודה מצוינת בחודשים האחרונים, כי זה פעם שלישית או רביעית שמנסים לפגוע בהם, כולל פיגוע דריסה שנגמר לא טוב בקרב השוטרים. הפעם הזו, ברגע שהמחבל הזה מבחין שחושדים בו, הוא שולף סכין, מנסה לדרוס את אחד השוטרים במקום. החיילים והשוטרים הנוספים שמוצבים במקום יורים בו, הוא מועבר לבית חולים לפני כשעה, מת מפצעיו. שוטר משמר הגבול, לעומת זאת, נפצע באורח קל, גם הוא עבר לאותו בית חולים, אבל ברוך השם, במצבו קל, המחבל, כאמור, נורא ונהרג. במערכת הביטחון, אומרים לי הערב הזה, פעולה נכונה, מהירה ומיידית של משמר הגבול, מנע גם פיגוע בתוך ירושלים, וגם זה שלא יצטרכו עכשיו לדון על גופתו או על פציעתו, ואז החזרתו תמורת חיילים אחרים. כן, תגובה מהירה כאמור של לוחמי מג"ב. עניין נוסף איתך, קובי, לפני זמן קצר הובא למנוחות פרח הטיס שנהרג אמש באסון המטוס יחד עם מדריך הטיסה, ובצהל נמשך התחקיר סביב האסון. כן, בעוד שפקד חיל האוויר היה לפני כחצי שעה בהלווייתו של רב טוראי ליאור בן בסה, זה התקיים אחר הצהריים, הלוויה זו התקיימה אחר הצהריים בראשון לציון, קודם לכן התקיימה הלווייתו של רב סרן איתי זיידן, זיכרונם לברכה. אז במשך כל היום עמלים גם תחת גשם בשעתיים האחרונות באזור משמר הגבול, במשמר הנגב, באזור רהט, לבדוק את נסיבות האירוע הקשה הזה. בכל השיחות שאני מנהל אחר הצהריים, גם עם גורמי צבא בהווה וגם עם כאלה שבעבר, כולל מפקד בית הספר לטיסה וטייסים ותיקים, הם לא זוכרים מקרה שבו לא היה שום קשר בשנייה האחרונה, בשניות האחרונות עם המטוס הזה. אפילו לא הצילו, נתקנו. המהירות כנראה של אובדן השליטה על המטוס הזה הייתה כל כך מהירה, שהיא מאוד מקשה גם על הצוות שחוקר. הם מבינים שהייתה כאן איזושהי תקלה, לא ברור אם זה תקלה של משהו טכני, וזה נבדק כרגע בשעות הללו גם על ידי חברת אלביט, שהיא חברת מיקור החוץ של המטוסים הללו, מדגם סנונית, וגם ייתכן וכאן הייתה תקלה כתוצאה מחדירת ציפור לאזור תא הטייס.
הממצאים בשטח מאוד קשים, לא נרחיב בהם ולא נקשה על צופנו הערב הזה, אבל ברגע שהמטוס כולו עלה בלהבות ואין קופסה שחורה, קשה מאוד לבדוק את הנסיבות. ייתכן, אומר לי מפקד בכיר בחיל האוויר בעבר, שלא נדע לעולם באמת את הסיבה האמיתית, כיוון שכל הממצאים שם אינם קיימים. בכל מקרה, שני הטייסים הללו, גם מדריך הטיסה וגם פרח הטייס, ובורחה הצהריים למנוחת עולמים, אירוע קשה ביותר. אני חוויתי אחר הצהריים שיחה עם הלוחמים ועם הטייסים שיהיו בעתיד בבית הספר לטיסה בחצרים, מרחוק, מאוד קשה, מסבירים להם, מתדריכים אותם, הם לקחו את זה מאוד מאוד קשה. חבר שלהם שרק אתמול בבוקר היה איתם באותו מסדר בוקר, והיום הוא איננו. כן, טרגדיה קשה. קובי פינקלר, תודה רבה על העדכון הזה. תודה. בהחלט. אנחנו עוברים לעניינים הפוליטיים. המתיחות בין כחול לבן לליכוד נמשכת, כך גם חימום המנועים לקראת אולי בחירות. מצטרף אלינו השר לשיתוף פעולה אזורי, אופיר אקוניס. שלום, ערב טוב. שלום לך, ליטל. שלום, שלום. אני רק רוצה להביע תנחומים למשפחות של ליאו ואיתי שנקברו היום. זה באמת קורע לב. שמעתי גם את הדברים של אבא של ליאו בן בסה. כן, טרגדיה קשה. ללוויה, זה קשה, זה קורע לב, זה עצוב. מיטב האנשים שלנו מאבדים את חייהם. זה יום קשה, יום של לוויות של חיילים הוא תמיד יום קשה. ולאור הדברים האלה, העיסוק הציני והמשעמם במערכת הפוליטית, אני חלק ממנה, אני יודע. אתה יודע, לפעמים דברים נראים כל כך בטלים בשישים לעומת המציאות כן, שלנו. כן, למרות שאין לנו, אין לנו ברירה, כי נראה שזה הולך בכיוון אחד, נראה שזה הולך לבחירות. השאלה מתי והאם אתם כבר נערכים לבחירות? תראי, אני אגיד לך, זה תלוי בכחול לבן. זה לא דבר, זה לא אמירה פרוזאית. כחול לבן בעצם מדרדרים אותנו, ולא רק בהחלטה מיום ראשון. זה ההחלטה הזאת של יום ראשון, של בדיקת הצוללות, היא בהחלט בעיניי, וכך גם אמרתי לראש הממשלה, היא קו פרשת מים. אבל היו עוד דברים, הוועדה לאיתור פרקליט המדינה, ההצבעות העצמאיות של חברי הקואליציה מטעם כחול לבן, ההתבטאויות נגד ראש הממשלה, נגד הליכוד של שר המשפטים. גם העובדה שבני גנץ אומר השבוע, היה לפאודה. כשהוא אומר משהו, כשבני גנץ אומר משהו, הוא אומר שטויות, סליחה. כשהוא אומר משהו, הוא כבר מדבר שטויות. הביתי, אני ראיתי לפחות, נמסר לי על חלק מן הדברים שהוא אמר אתמול, לא צפיתי ברעיונות שלו, אבל הבנתי מהו המסר. המסר הוא שהוא החליט, יחד עם חבורת יוצאי אחיתופל שמקיפה אותו, שהם מדרדרים את ישראל לבחירות. שאלת מתי? לצערי במרץ. זהו התאריך, משום שלפי הספירה נגיע, נאמר, נסכים בין 90 ל-100 יום, אז פחות או יותר נגיע שוב לתאריך המוזר והמוכר מחצית מרץ. כן. האם ישראל, עכשיו אני שואל אותך ואת הצופים שצופים בנו, ואת כל אזרחי ישראל, האם ישראל צריכה בחירות עכשיו? אנחנו עוד לא התגברנו על המשבר של הקורונה. בוודאי לא על המשבר הכלכלי של הקורונה. אני שמח הנתונים הם טובים, הם בסדר. מהצד השני, אבל נראה שגם ראש הממשלה נתניהו לא ממש מסתדר עם כחול לבן, והיה שמח אולי להרכבת ממשלה אחרת. טוב, היינו שמחים לממשלה של המחנה הלאומי, זה ברור. אין שאלה בעניין. הממשלה הזאת, הקואליציה הזאת, היא אילוץ נוראי. אנחנו באילוץ הנוראי הזה נאלצנו לתת גם את תיק המשפטים וגם רשות ועדות בכנסת ותיק החוץ והביטחון, כן. לא קטנים בכלל, ועוד תיקים רבים שהם לא בלתי חשובים למפלגה של שמחים, כמעט לא קיימת. אבל כשאתה אומר היינו שמחים לממשלה לאומית, נפתלי בנט היום מתבטא ואומר גוש הימין התפרק, כלומר הם לא מחויבים לכם בממשלה הבאה, זה לא מטריד אתכם? מה שמטריד אותי זה שבימינה יש כרגע דיבור יותר מכל אחד. הכל האחד של הילד שקד שאומרת כאן ובמקומות אחרים אנחנו חלק מגוש הימין, לא נמליץ על ראש ממשלה מהשמאל, כלומר על לפיד או על מישהו אחר או מישהו שיקום עד אז, אינני יודע מי זה יהיה. ומן הצד השני, היום נפתלי בנט אומר דבר אחר לחלוטין. כלומר, בעצם מחלקים ביניהם את העבודה. אני חושב שכדאי להקשיב לנפתלי בנט. אני בכלל לא מזלזל בדבריו. אם הוא בא ואומר למצביעים, לא לי, אני לא אצביע בשבילו, אני אצביע לליכוד. אבל יבוא ויאמר נפתלי בנט למצביעים, תראו, אם אתם מטילים את הפתק של ימינה, ישנו, או עלול, לא, הוא לא יגיד, אני אגיד את זה, או הליכוד יגיד את זה, עלול להיות סיכוי שבעצם אתם מצביעים לממשלה שהיא של ממשלת מרכז שמאל, או שמאל, למה מרכז? אין מרכז בכלל, כן. שמאל, אז להערכתי, המנדטים שאתם רואים בסקרים היום, שהם פחות או יותר סביב ה-20 של ימינה, ילכו וירדו, ותהיה חזרה
לליכוד, כי אנשים לא ירצו ממשלת שמאל. השאלה אם לא מטרידה אתכם העובדה שימינה, ישראל ביתנו ויש עתיד יכולים להרכיב ממשלה כמעט לבד. לא, אני חושב שזה מופרך. אני לא חושב שהמספרים הללו שאנחנו רואים בסקרים, בעיקר של ימינה, יהיו באמת בסופו של דבר. תמיד ימינה מגיעה גבוה יותר בסקרים אשר היא מגיעה בבחירות עצמם. אני חושב שנדרשת ליטל אמירה אמיתית של בנט. לא לשלוח את חברת הכנסת שקד לדבר לימין ולהגיד תצביעו לנו כי אנחנו ימין ונמליץ על הימין. וחבר הכנסת בנט אומר דבר אחר לחלוטין. הוא אומר אני בכלל אין גוש ימין, אני לא חלק ממנו. אנחנו פתוחים לכל דבר, לכל הצעה שלא תהיה. אגב, מסורבים לתת אמירה חד משמעית שהם הלכו עם נתניהו כי בנט בכל הכוח דוחף לעובדה שהוא רוצה להיות ראש הממשלה. היא הנותנת. זה בדיוק מחזק את מה שאמרתי עכשיו. הסירוב הזה של ימינה לבוא ולומר אנחנו נלך, הרי יש מערכות בחירות רבות בעבר, זה נאמר, לא רק על ידי נפתלי בנט, גם על ידי ראשים אחרים של מה שהיה לפני ימינה, המפדל ומפלגות אחרות שקשורות. הם אמרו אנחנו נתמוך בממשלה בראשות הליכוד. הם אפילו אמרו את זה בימים קשים כמו ב-92 וב-99 שבסופו של דבר לצערי הפסדנו, אבל הם אמרו את זה. למרות זאת הדברים נאמרו. תראי שכאן הדברים לא נאמרים. וזה צריך להדהד בראשי של המצביעים הפוטנציאליים של ימינה. להערכתי, יש שם לפחות 7 או 8 מנדטים שהם בחנייה של מצביעי כחול לבן לשעבר, כן. שזזו בעצם לשם. עכשיו, למה נפתלי בנט אומר את זה בעצם שהוא כבר לא חלק מגוש הימין? כדי לדבר אליהם, אל אותם מצביעי כחול לבן. לעומת זאת, חברת הכנסת שקד רוצה לדבר יותר למצביעי הימין, אומרת, כן, אנחנו בגוש הימין. זה מבלבל, רוצה... אבל זה, כן. זה צריך להיות בראשיהם של כל המצביעים כשהם עלולים להצביע לימין. בעוד שאני כמובן נקרא להם להצביע, אני וחבריי נקרא להם להצביע לליכוד. כן, אז אני רוצה באמת להספיק איתך גם עניינים אחרים, כשר לשיתוף פעולה אזורי, ראינו את הפגישה של ראש הממשלה נתניהו יחד עם יורש העצר הסעודי, עד כמה אנחנו קרובים לנורמליזציה עם סעודיה? תראי, אנחנו עיצומו של תהליך חסר תקדים, פשוט חסר תקדים. אם בין ההסכם עם מצרים להסכם עם ירדן חלפו 25 שנה, זה שנות דור. אז פה אנחנו בחודשיים השארנו בכנסת שני הסכמים, עם איחוד האמירויות ועם בחריין. ישנן עוד מדינות בדרך. אני לא רוצה להתייחס לסדר, 1, 2, 3, 4, כן. כלומר מי תהיינה המדינות, אבל תהיי בטוחה שישנן מדינות, וחלקן אפילו מפתיעות שתכרזנה על נורמליזציה עם ישראל, כלומר האמריקאים יעשו את זה כמובן. מדברים על מרוקו, ניג'אר, מה הדברים שאמר לנו שר לענייני המודיעין אלי כהן כאן ברעיון? אתה אני לא רוצה לנקוב בשמות, יש בוודאי חלק מן השמות שהוא נקב והם על סדר היום, ויש עוד מדינות, ואני מציע להמתין. אני מצידי כשר לשיתוף פעולה אזורי מאוד מעריך את המעורבות האמריקנית בדבר הזה, ואת העובדה שהסיכום הוא שהאמריקנים יודיעו על המדינה הבאה. לכן אני מציע גם לשרים בממשלה, לחבריי, כן, להמתין להודעה האמריקנית בעניין הזה. תהיינה, אני יכול להגיד לצופים, שכן, תהיינה עוד מדינות, הם יוכלו לנסוע לשם בצורה טובה ונקייה וחלקה, כפי שהם יוכלו ממש מהעתיד הקרוב ביותר, לטוס גם לאיחוד האמירויות וגם לבחריין. כן, אז מה באמת מעכב את ההכרזה הזו מצידה של סעודיה? אני לא רוצה, אני לא אמרתי בהכרח שזאת סעודיה, זה את אומרת, ביחס לדיווח שהיה ביום ראשון. כן. אני דיברתי גם על מדינות אחרות. יכול להיות שתהיינה מדינות שתקדמנה את סעודיה. זה לא בהכרח שסעודיה היא הבאה בתור. ישנן מדינות מוסלמיות שהן בוודאי מבינות את המציאות החדשה בעולם. הן מבינות שהאיראנים הם הרעים וישראל הם הטובים לצורך העניין. והם רוצים בברית הזאת איתנו. הם רוצים בשיתופי פעולה כלכליים. אנחנו במזרח תיכון חדש, אבל לא של נסיגות ולא של התקפלות. ואיפה הם הפלסטינים? אני זוכר, ואפילו עד לפני כמה זמן, אהוד ברק ואהוד אולמרט, שני אנשים שימשו בתפקיד ראש ממשלה בישראל, בכישלון די אדיר, אבל הם שימשו. והם באו ואמרו, לא יקרה כלום עם שום מדינה, לפני שאתם תגידו כן למדינה פלסטינית ולמתווה פתרון שתי המדינות. אז אני אומר לך כאן, באולפן הזה, כל עוד אני במערכת הפוליטית וחבריי מהליכוד בהגה השלטון, לא תקום ולא תהיה מדינה פלסטינית. לא תקום מדינה פלסטינית בשומרון וביהודה. מתווה שתי המדינות, גם לנוכח כניסתו של ממשל ביידן. ואני כן. חושב שכדאי להגיד את זה כעת לממשל ביידן, ולא לחכות להתנגשות. אנחנו מתנגדים למתווה שתי המדינות. אפשר לשים דברים אחרים על השולחן. יש רעיונות אדירים. חדשים לצפות, אגב, לפתרונות, אבל לא שתי המדינות. אנחנו צריכים לצפות, אגב, רגע לפני שמתחלף הממשל בארצות הברית לאיזושהי פעולה
קיצונית אולי מצד הנשיא טראמפ כנגד איראן? לא יודע, השאלה היא מה ההגדרה לפעולה קיצונית. יש בעיני המתבונן, כל הקדנציה של טראמפ בעד ישראל הייתה פעולה קיצונית. אנחנו שמחים בדיוק, ואת בעצמך סיכרת פעמים רבות פעולויות אדירות שלו בבית הלבן ובארצות הברית, נדמה לי שאפילו באחד המסעות האלה היינו ביחד, המסע שהביא לחתימה, בסופו של דבר, שלי, עם ראש הממשלה, אמנם עשיתי את הפגישות בנפרד, להכרה במוסדות מדעיים של השקעה של קרנות אמריקאיות במוסדות מדעיים ביהודה ושומרון, כמו אוניברסיטת אריאל, כמו מרכז המו"פ של יצחק שמיר ברמת הגולן ובדברים אחרים. ולכן התוצאות של 4 השנים האחרונות הן אדירות. האם יקרה משהו בחודש וחצי עד ה-21 בינואר? זה כמעט חודשיים בעצם. בארצות הברית הדברים הם בהחלט, על פי החוקה, יכולים להתקיים עד היום שבו הממשל מתחלף. מההיכרות שלנו עם דונלד טראמפ, אפשר לצפות להפתעות תמיד. הפתעות חיוביות במקרה שלנו, תמיד תתקבלנה בברכה. כן. השר לשיתוף פעולה אזורי, אופיר אקוניס, תודה רבה לך. תודה רבה וערב טוב. תודה. תודה לך. מכאן אנחנו עוברים אל הכנסת, לשר המדע והטכנולוגיה, יזהר שי, כחול לבן, שלום ערב טוב. שלום וערב טוב. כן, השר הביטחון בני גנץ אומר השבוע יאללה פאודה, עד כמה כחול לבן באמת ערוכה ללכת לבחירות עכשיו? כחול לבן ערוכה לעשות כל מה שצריך לעשות למען אזרחי ישראל. אנחנו מנסים לשכנע את ראש הממשלה לצאת מהציניות ולהתחיל לעבוד מיידית על תקציב לשנת 21. הוא לא צריך לעבוד קשה כי התקציב הזה כבר מוכן, צריך לאשר אותו בכנסת, וזאת תהיה בשורה גדולה לאזרחי ישראל. אנחנו נכונים לעשות כל דבר בשביל זה ובשביל כל דבר אחר שייטיב עם המדינה ועם אזרחיה. אז באמת שמענו את שר האוצר ישראל כץ אומר כי הוא יגיש תקציב חדש לראש הממשלה נתניהו. זה מסיים מבחינתכם את המשבר הקואליציוני? אנחנו צריכים להבין מה זה אומר להגיש. אם הם הולכים לשבת ביניהם ולדון בניחותא בתקציב בשלושה חודשים הקרובים, זה בטח לא הדבר שאזרחי ישראל מצפים לו. אנחנו מדברים על קרוב למיליון מובטלים, על עשרות אלפי עסקים שקורסים, אנשים שצריכים את התקציב הזה מיידית. אם ראש הממשלה ושר האוצר רוצים לעבוד מסביב לשעון כדי לאשר תקציב מיידית, אנחנו מאוד נשמח, נעשה כל דבר אפשרי כדי לעזור לזה לקרות. כן, אבל צריך לומר שגם מצדכם, גם מצד כחול לבן, כלומר מצבכם לא ממש מאיר פנים בסקרים, אתה מודאג למקום שלך אם תלכו שוב לבחירות? לא, אני לא מודאג בכלל, אבל שוב, את לוקחת את זה למישור הלא נכון, וזה הוכחה לאן נדרדרנו בשיח הזה, שבעצם אמור בכלל לטפל בצרכים של מדינת ישראל. בעצם השאלה שלך אומרת, ראש הממשלה מנצל את התקציב לצרכים פוליטיים, מה מצבכם במישור הזה? ואנחנו מסרבים להיות שם, אנחנו רוצים תקציב, כי זה הדבר הנכון. אף אחד לא יכול לטעון שלאשר תקציב לשנת 21, בזמן המשבר הכלכלי הגדול ביותר שהיה פה אי פעם, אף אחד לא יכול לטעון שזו דרישה פוליטית. זו דרישה שנועדה לשרת את אזרחי ישראל, ולכן אין בינה ובין סקרים ובין כל דבר אחר שום קשר. אם הפתרון למבוך הזה יהיה ללכת לבחירות, קודם כל צריך לזקוף אותה לזכות ראש ממשלת ישראל, או ליתר דיוק לחובת ראש ממשלת ישראל. אם הפתרון יהיה תקציב עובד וממשלה מתפקדת, אז מצוין. כשאנחנו שומעים, השר שי, שיש סדקים בין ניסנקורן לגנץ, כחול לבן תישאר סיעה אחת בבחירות הבאות? כן, כחול לבן תהיה סיעה אחת. השמועות הסדקים הן שמועות שעוברות מסנן של אינטרסים וכל מיני ספינים. אני עד לשיחות מצוינות עם השר ניסנקורן ועם שר הביטחון וביניהם, וגם הייתי חלק משיחות כאלו, יחסי עבודה מצוינים, יחסי חברות והערכה הדדית עמוקה. אין מה לחשוש, הכל בסדר. כן, אולי עוד שאלה ברשותך על משבר הקורונה. אנחנו רואים עוד ועוד הקלות, פתיחה דרגתית של המשק לצד העלייה המתונה בתחלואה. אנחנו נראה כאן סגר שלישי בחנוכה? אני מקווה מאוד שלא, וזו דוגמה לעבודה משותפת של כל שרי הקבינט, ליכוד, כחול לבן ושאר הסיעות, אין פה עניין פוליטי. קיבלנו החלטה לקחת סיכונים, מאחר שלא רצינו להשאיר את הילדים בבית עוד חודשים ארוכים. למעשה, אם לא היינו פותחים, המשמעות הייתה מערכת החינוך סגורה עד לאחר קבלת החיסונים לישראל, כלומר אין שנת לימודים השנה. אותו דבר לגבי קניונים ושטחי מסחר, אנחנו מבינים את הסיכון, אנחנו קוראים לאזרחים כולם לשמור על הוראות הקורונה. זה דבר שיוכל להבטיח את החינוך לילדי ישראל, את המסחר, את פתיחת הקניונים, ואחרי זה גם את שאר ענפי הכלכלה הישראלית. מסכה, ריחוק חברתי
הפרטי, שמירה על היגיינה זה 90% מהבעיה וגם הפחתה של 90% מהסכנה. אנחנו חייבים לשתף פעולה כולנו ביחד, ובזאת לקחנו סיכון. אני מקווה שהסיכון הזה יוכיח את עצמו בשיתוף פעולה של כל אזרחי ישראל. שר המדע והטכנולוגיה יזהר שי, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. כן, עכשיו לעדכון ממש של הרגע האחרון. דיווחים בארגנטינה שהכדורגלן דייגו מרדונה לקה בדום לב ומצבו קשה. אנחנו ננסה להביא עדכון בהמשך בעניין הזה. עוברים עכשיו לעניינים כלכליים. בשל משבר הקורונה, משרד הביטחון גיבש יחד עם משרד האוצר תוכנית מענקים מדורגת לחיילים משוחררים שנפגעו בתקופת הקורונה. ארז צדוק, פרשנו הכלכלי, אתה עם הפרטים, ארז. כן. כן, הגיע תורם של החיילים עכשיו לקבל כסף. חיילים בודדים או זכאי תשלומי משפחה, מה שנקרא, זאת אומרת חיילים שסובלים מקשיים כלכליים, שהשתחררו ב-2020 יקבלו מענק של 4,500 שקלים. חיילים ששרתו מעל 22 חודשים והשתחררו ב-2020 יקבלו 1,800 שקלים מענק, משרתי שירות לאומי 1,000 שקלים מענק, וגם חיילים שעשו שירות מקוצר יותר. בנוסף, יאריכו לחיילים משוחררים את תקופת העבודה המועדפת בשנה נוספת, ומתכננים גם סדרה של הכשרות מקצועיות יהודיות לחיילים, הכל מתוך מחשבה שהחיילים שמשתחררים היום יתקשו מאוד למצוא מקומות תעסוקה במצב המשק, וצריך לעשות הכל כדי לעזור להם, אז גם כסף מזומן, גם הכשרות ועזרה מקצועית. כן, עניין נוסף איתך, ארז, שר האוצר ישראל כץ סיכם עם ראש הממשלה כי הוא יציג בפניו ביום שני הקרוב את מסגרת תקציב 2021. מטרת משרד האוצר היא להעביר במהלך חודש פברואר הקרוב את תקציב הכנסת. כן, הדרך ליטל עוד ארוכה מאוד, אבל גם שר האוצר ישראל כץ וגם ראש הממשלה בנימין נתניהו מאותתים לכחול לבן ולכולם, התקציב לא צריך להיות בעיה. התקציב יכול להיות מוגש ומאושר בכנסת עד לסוף מרץ 2021, שזה התאריך הסופי. הממשלה לא צריכה ליפול. זה נכון שכחול לבן רצו שהתקציב יהיה עד דצמבר, עד 23 בדצמבר, אבל באים ואומרים פה, אפשר להגיש תקציב בצורה אחראית, כולל מדברים על התייעצויות עם משרד המשפטים ושאר משרדי הממשלה, זאת לא תהיה הבעיה. צריך להגיד שהסיכויים שאנחנו נראה פה תקציב הם לא גבוהים. היחסים בין כחול לבן לליכוד, כל המשרד מושך לכיוון שלו, ובכלל אנחנו הרי בתקופת בחירות, ככה כולם אומרים, אז הסיכויים כן. לתקציב לא גבוהים. צריך להגיד כן שדווקא הקורונה, בצורה קצת אירונית, אבל דווקא הקורונה מאפשרת לנו להתמודד בלי תקציב, בגלל התקציבים המיוחדים של הקורונה. את כל אותן תוספות לקורונה לא היינו יכולים כן. לעשות ולקבל אם לא היה קורונה, בגלל המצב החירום, היועץ המשפטי מאפשר את כל התוספות האלה. דווקא בגלל הקורונה נוכל לשרוד בלי תקציב. נצטרך, כנראה אם נלך לבחירות, לפחות עוד חצי שנה להיות בלי תקציב. לא בשורה טובה, לא היום ונורא. ניתן לשרוד עם זה כל עוד היועץ המשפטי okay. יאפשר לממשלה להמשיך עם תקציבים מיוחדים ולתמוך במה שצריך. Okay. נוכל לשרוד את זה, לא טוב, לא הכי נורא בעולם. ארז צדוק, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה רבה. בינתיים בבתי הספר חוזרים בהדרגה ללימודים. השבוע תלמידי כיתות ה' וו' חזרו ללמוד, ומי שחזרה היום לספסל הלימודים היא גיא אשכנזי, תלמידת כיתה ה' מחדרה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. איך ההרגשה לחזור לבית הספר היום? האמת היא שזה די מרגש לחזור ללימודים, לחברים, למחנכת, וסוף סוף ללמוד בכיתה, לא דרך הזום. התגעגעת לחברים שלך מהכיתה? כן, התגעגעתי. אחרי 3 חודשים שלא ראיתי אותם, זה מאוד ריגש אותי. איך באמת נראים הלימודים תחת מגבלות הקורונה היום? האמת היא שהבית ספר שלי מאוד מקפיד על ההנחיות ועל כל התו הסגול. מה זה אומר? איך זה נראה בכיתה? אתם מחולקים לקפסולות? אתם מופרדים בהפסקות? כן, אנחנו שומרים על מרחק, כמובן כולם מוטים מסכות, אלכוהול ג'ל ומנקים את כל
את הכיתה, שומרים על התו הסגול, בקיצור. כן. מה עשיתם היום בהפסקה אחרי כל כך הרבה זמן שלא באת במגע עם ילדים אחרים? בהפסקה אנחנו משחקים כמובן במשחקים שהם לא במגע גופני או משהו כזה. לכל כיתה בבית הספר יש מרחב משלה. שיחקנו. למה הכי התגעגעת בבית הספר? למה הכי התגעגעת? יותר מהכל. התגעגעתי להרגשה הזאת של כאילו להיות בכיתה, ההרגשה הזאת. קצת קשה לי להסביר את זה. ההרגשה הזאת של לקום בבית ספר, להתארגן, להגיד בוקר טוב למורה ולתלמידים, ולהרגיש את זה באמת. את מרגישה שאחרי כל כך הרבה זמן של למידה מרחוק בזום, אתם הופכים להיות תלמידים טובים יותר, ממושמעים יותר, מעריכים יותר אולי? כן, אני אישית, אחרי תקופה של הזומים, אני יותר מעריכה את הבית ספר, כי אני מבינה גם ש... אני יותר מעריכה את הבית ספר ואת הלימוד בכיתה. אני יודעת שלחלק מהתלמידים היה קשה ללמוד בזומים, ואנחנו... אני והכיתה שלי יותר מעריכים. כן. מקצוע ספציפי שהתגעגעת אליו במיוחד? שפה. אני אוהבת מאוד ללמוד שפה. ללמוד שפה? כן. שפה. מדהים. טוב, גיא אשכנזי, נאחל לך המון המון בהצלחה, לפחות עד החופש של חנוכה, אם יהיה חופש. תודה רבה לך, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם שגריר הודו בישראל, ועם יום השנה לפיגוע הטרור הכי גדול בהודו, מומבאי, שם נרצחו 207 בני אדם, מתוכם 6 יהודים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו עם שבוע המאבק לאלימות נגד נשים. אנחנו מדי יום מנסים להעלות לכאן נושאים הנוגעים למאבק הכל כך חשוב הזה. פורום מיכל סלע חשף אמש 10 מיזמים טכנולוגיים להצלת נשים החיות תחת אלימות. מצטרף אלינו ירדן פריימן, גיסה של מיכל סלע, זיכרונה לברכה. שלום, ערב טוב. שלום, ליטל, ערב טוב. ספר לנו באמת על המיזמים הטכנולוגיים מצילי החיים האלו. אוקיי, אז בעמותת פורום מיכל סלע בעצם הבנו שהפתרונות שמוצאים כיום הם לא מספיקים, והם מטילים הרבה מאוד מכובד האחריות על הכתפיים של האישה, שהיא צריכה ללכת ולהיות אקטיבית ולהתלונן במשטרה או לברוח למקלט. ומתוך זה יצרנו ביחד עם יזמים נפלאים מספר סטארט-אפים שאנחנו מלווים אותם, וסטארט-אפים מצילי חיים שיכולים באמת למנוע אלימות, לנבא אלימות מראש, או לתת מענה לאישה שמרגישה מאוימת ויש לה איזושהי יכולת להזעיק עזרה או לתאי דברים לפחות שקורים לה בביתה, מבלי שאותו גבר אלים ידע שהוא באיזשהו מעקב או באיזשהו תיעוד. כשהיו שם בעצם כל מיני אפליקציות, אפילו תכשיטים שמטריעים על אותות מצוקה, נכון? נכון מאוד. היזמים שלנו הם חושבים בדרך חדשנית ומחוץ לקופסה. יש פריטים לבישים. הוונדר ג'ול, לדוגמה, זה איזשהו תכשיט שמוצא ויפה ומגיע במגוון צורות, ובתוכו יש רכיב בעצם שיכול להזיק עזרה. זה מתאים גם לאוכלוסיות שאין להם סמארטפונים. אבל יש גם אפליקציות שקופות, שבעצם מי שמחטט בטלפון לא ידע שהאפליקציה מותקנת עליה, אבל ברצף פעולות שהאישה עושה, אז היא יכולה גם לתאי דברים, גם להתייעץ עם אנשי מקצוע, גם להקליט ולשלוח תמונות. אנחנו בעצם באים להתמודד עם תופעה שבה הרבה מאוד מהמקרים, כ-80% מהמקרים של תלונות של אלימות במשפחה, נסגרות בעצם מחוסר ראיות. והכלי הזה שהוא מאפשר תיעוד והקלטה ושליחה לאנשי מקצוע, יכול בעצם לעזור מאוד לאותה אישה ברגע שהיא רוצה להגיש תלונה או לפנות לאיזשהו שלב של הוכחות במשפט. כן, כשאני באמת רוצה לשאול אותך, אתה ואחותה של מיכל סלע, זוגתך, אתם למעשה מגדלים את הבת של מיכל, עד כמה זה מורכב היום בתקופה הזו שמתחיל במקביל המשפט ואתם צריכים להתמודד עם מי שחשוד ברצח שלה, עם אלירן מלול? כן, אז זו הייתה שנה מטלטלת מכל הבחינות, האובדן של מיכל, ובתוך השנה הזאת
הרבה מאוד רגעים קשים מאוד. היום דווקא יש בשורות טובות בהיבט הזה. חבר הכנסת גדעון סער העביר היום בקריאה טרומית ובוועדת שרים את חוק האפוטרופסות, שבעצם קורא לשלילה מיידית של האפוטרופסות מאדם שרצח את האמא של הילדים שלו. אנחנו מקווים מאוד שהחוק הזה באמת יעבור וייכנס כמה שיותר מהר. המציאות היא מאוד מורכבת, קשה להיות עם הרוצח, קשה עם חוסר התגובה, עם איזושהי, כמובן שחסרה איזושהי פנייה למשפחה או איזושהי אמירה. אנחנו בעצם הרבה בחושך מבחינת מה שקורה בתהליך המשפט הפלילי, אבל אנחנו מקבלים המון תמיכה מהציבור, ועצם ההעלאה של הנושא הזה למודעות הציבורית, אנחנו מקווים שנצליח ככה למנוע את הרצח הבא, ולפחות זו נקודת האור שיש לנו מהסיפור. כן, ובתוך כך אני מניחה אתם מנסים להבין איך לגדל את התינוקת הרכה הזו למציאות כל כך לא פשוטה. הרבה ליווי מקצועי, המון אהבה, צריך לתת המון המון אהבה והרבה סבלנות ופשוט חיבוקים ותמיכה, ואנחנו מקבלים המון תמיכה גם מאנשי מקצוע וגם מחברים ומכרים, וזה מה שעוזר לנו מאוד. ירדן פריימן, תודה רבה לך על הרעיון הזה, ותמשיכו עם הפעילות החשובה הזו. תודה, ואנחנו באמת קוראים לכולם להצטרף לפורום מיכל סלע ולעזור ולהציל את הנרצחת הבאה. תודה לכם. תודה. בתוך כך, קקל ונעמת ביוזמה משותפת להעלאת המודעות למאבק באלימות נגד נשים, באירוע נטיית עצים לזכר 20 אנשים שנרצחו השנה על ידי בני זוגן. הנה דברים שאמר היום יושב ראש קקל, אברהם דובדבני. אלימות הוא דבר בלתי אנושי. זה מנוגד לאנושיות הבסיסית. אלימות נגד נשים, נגד חלשים, על אחת כמה וכמה. אבל זה גם אנטי-יהודי. מקומם של אנשים ביהדות הוא גבוה ביותר. חכמינו אמרו, בזכות נשים צדקניות נגלו בני ישראל ממצרים. התפיסה הציונית היא שהנשים הן שותפות בבניין הארץ בדיוק כמו הגברים, לא פחות. אנחנו לא יכולים לעמוד מנגד כציונים, כאנשי קרן קיימת. מחר יציינו בהודו 12 שנים למתקפת הטרור במומבאי. במהלכה 10 מחבלים חמושים ברובים, רימוני יד וחומר נפץ תקפו כמעט בו זמנית 10 יעדים, הרגו אזרחים ולקחו בני ערובה. במתקפת הטרור הזו נרצחו 207 בני אדם, ביניהם 6 יהודים שנרצחו בבית חב"ד בעיר. מצטרף אלינו עכשיו סנג'יב סינגלה, שגריר הודו בישראל. Hello and good evening, ambassador. Good evening. As we remember the victims of the horrific Mumbai terror attack this week, can you tell us how do you mark this day in India? Yes, it's a very solemn day in India. Mumbai terror attacks were one of the largest terror attacks in India. It's been 12 years now, but even then, the entire nation pays tributes to the victims and also looks back at the terror attacks with a sense of anguish. And that's because even after 12 years, the families of the victims await justice, while the planners and facilitators of these attacks are roaming free in the streets of Pakistan. This attack was, as you would be aware, a state-sponsored terror attack perpetrated by terrorists who were trained, supported, armed and financed by Pakistan, and it led to deaths of over 160 people, including 6 people from Israel. Mm-hmm. And at the Let me just translate you for one second, Mr. Ambassador. שאלתי את השגריר למעשה איך הם שם בהודו מציינים את היום הזה, את יום השנה לטבח במומבאי, והם אומרים, זה אחד הפיגועים הכי גדולים בהודו, כל האומה שלנו חולקת כבוד לנספים, לנרצחים בפיגוע הזה אחרי 12 שנים. אנחנו עדיין מחכים שהצדק ייעשה, המתכננים עדיין מסתובבים חופשי על אדמת פקיסטן, אנחנו מחכים עדיין שיתפסו אותם. והוא גם מציין שנהרגו 6 ישראלים, נרצחו 6 ישראלים בפיגוע הזה. Yes, I'm sorry. And at the same time, we celebrate stories of courage, stories of sacrifices by policemen and other people. And here in Israel, the Indian Jewish community is marking the anniversary of these attacks by several commemorative events all over the country. In some of these events, they are working together with Chabad officials
So we've already had an event at Chabad House in Be'er Sheva last week on the date of the attack as per the Hebrew calendar. And tomorrow we are having commemorations in Eilat, in Tel Aviv, in Be'er Sheva, in Jerusalem, Rehoboth, apart from virtual events. And it gives us immense satisfaction to note that even after 12 years, the community here still feels the pain that we all share and has taken the lead in paying tribute to victims, both Indians and Israelis. אומר לנו באמת השגריר הודו, שאנחנו רואים גם את הקהילה היהודית ההודית כאן בישראל חולקת כבוד למעשה לזכר הנספים, עורכת אירועי כבוד גם בבית חבד בבאר שבע, ברחובות. הקהילה היהודית כאן בהודו חולקת כבוד גם לנספים היהודים וגם לנספים ההודים. Can you tell us, Ambassador, how India and Israel are cooperating to fight terror and other common challenges these days? Certainly. Both India and Israel have been victims of terrorism for quite some time now, and both our countries share the view that there cannot be any justification for terrorism whatsoever. We are strategic partners, and we have a very active cooperation on defense and security issues, including on homeland security and counterterrorism. שאלתי את השגריר איך ישראל והודו משתפות פעולה ביניהן במאבק בטרור ובאתגרים אחרים משותפים, והוא אומר שישראל והודו משתפות למעשה, יש שיתוף פעולה ענף בעניינים ביטחוניים, במאבק בטרור וגם באתגרים אחרים. We understand that you have just returned from India. How is the country dealing with the COVID-19 pandemic? Yes, in fact, tomorrow is my last day of mandatory quarantine here. Well, I think big news from India is that India is past the COVID peak. We are over that peak. Some weeks ago, we were having about 95,000 fresh cases every day. Today, it is down to about 40,000 cases daily. The total active cases have declined, and they are now less than 5% of our total cases. Our mortality rate is about 1.5% and continues to be one of the lowest in the world. We are conducting about 1 million tests daily, and more importantly, the daily positivity rate is down to less than 3.5%. And we have developed an indigenous vaccine, which is now in phase 3 of trial. So overall, there is cautious optimism. But of course, India is a large country. We are a continent, and therefore there are always some areas of concern. And like many other countries, we are also headed into winter and a festive season. So we are keeping our fingers crossed. And India and Israel have been working together and cooperating on several aspects of coronavirus. Yes, שאלתי את השגריר הודו בישראל, הוא חזר ממש עכשיו מהודו, מה המצב שם בהודו עם המאבק בקורונה, והוא אומר שהמצב השתפר, הם היו על 19,000 נדבקים ביום, והמספרים הללו יורדים, גם אחוזי התמותה יורדים, והוא אומר שגם שם בהודו עמלים למעשה לעבוד על חיסון. הוא גם מסביר את העובדה שהודו היא למעשה מדינה גדולה, כמעט יבשת, ולכן גם כשרואים את המספרים המאמירים, את מספרי התמותה, צריך לזכור שגם מספר התושבים שם, למעלה ממיליארד תושבים, שגם המצב שם, צריך לקחת גם את זה בחשבון, אבל הוא אומר, אופטימיות זהירה, המצב שם משתפר, הוא גם מסביר שנשאר לו עוד יום אחד לבידוד שלו כאן בחזרה לישראל. Sanjib Singhala, Ambassador of India in Israel, thank you so much for this interview. Thank you. Thank you. Toda. כן, אנחנו רוצים עכשיו לעבור ולהתעדכן בעדכונים, בדיווח שמגיע מארגנטינה, לפיו הכדורגלן האגדי דיאגו מרדונה מת לאחר שלקה בליבו, ומצטרף אלינו עכשיו דני נוימן על קו הטלפון. אוקיי, דני נוימן לא איתנו על קו הטלפון, אז אנחנו רק נעדכן שזה הדיווח שמגיע כרגע מארגנטינה, כדורגלן העבר האגדי דיאגו מרדונה מת לאחר שלקה בליבו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו.
חזרנו, ועכשיו אנחנו עם יוזמה ישראלית מרגשת במיוחד. מרכז לליווי חיילים בודדים הוקם לזכרו של החייל הבודד מייקל לוין, זיכרונו לברכה, שנפל במלחמת לבנון השנייה. ומצטרפים אליי שניים בעניין הזה, ציקי עוד, רכז חיילים ומייסד הארגון, המיזם, שלום וערב טוב, ועדן גליק, חיילת בודדה משוחררת. שלום, ערב טוב לכם. ערב טוב. נתחיל אולי איתך, ציקי, ספר לנו על המיזם המרגש הזה. המרכז הוקם בשנת 2008, אחרי שמייקל נפל ב-2006 במלחמת לבנון השנייה. תמיד היה לו רעיון שחיילים בודדים צריכים עוד מקום להיפגש, כולם גרים בדירות קטנות והם נפגשים בפאבים או בפארקים. שנקים עוד מקום, הוא אמר, אני אביא כסף ואתה תשב ותטפל בחיילים. לצערי, לא הבנתי כל כך על מה הוא מדבר כשהוא היה בחיים. ביום הלוויה שלו, כשעמדתי עם קרוב ל-100 חבר'ה צעירים, ולא היה לי מקום לתת להם לא צל, לא מים, לא שום דבר, זה היה באמצע, זה היה בהתחלת אוגוסט, ירד האסימון. וכשפרשתי מהסוכנות, התחלנו להקים את המרכז, אני... שצריך לומר, אתה בעצם פגשת אותו, טיפלת בו לפני 15 שנה כחייל בודד, כשאתה היית אז רכז הסוכנות היהודית לחיילים בודדים, נכון? עוד לפני שהוא היה בצבא. כן. כן. אבל אני פגשתי אותו עוד שהוא היה באולפן, וגם את החברים שלו. ובאמת, והמרכז הוקם על ידי ועל ידי... הרבה מאוד חיילים בודדים לשעבר שהחליטו שזה מיזם שראוי להקים אותו, והם גייסו הרבה מאוד תורמים והרבה מאוד אנשים אחרים. אני הייתי הרבה שנים הישראלי היחידי בתוך כל הנושא הזה. היום המרכז מטפל בהרבה מאוד חיילים בודדים, באלפי חיילים בודדים, גם מחול, גם מהארץ, חסרי עורף שהם או משכבות מצוקה או וכולי. כשמה באמת המרכז הזה נותן להם? נותן ליווי, אם זה לגבי העולים או חבר'ה שמגיעים מהמחל, מהרגע שהם מגיעים לארץ והולכים למחל, מסבירים להם לגבי הצבא, מלווים אותם גם במכינות, לקראת הצבא נותנים להם קצת ציוד בסיסי, שהצבא לא משלימים את מה שהצבא... ומעבר לזה, המקום הוא הבית. בבית יש אוכל, ובבית צוחקים, ובבית בוכים, ויש צוות שנותן להם את ה... יכולים גם ללון שם? לא, יש לנו בתים בירושלים, יש 3 בתים, יש בהרצליה ובפתח תקווה, בתים לחיילים בודדים. אני מקווה שיהיו עוד, כי תמיד יש חוסר. זהו, עכשיו, ומלווים אותם בכל דבר, אנחנו מלווים, אם חייל רוצה, אנחנו מוכנים ללוות אותו עד 5 שנים מהשחרור. מדהים. אז עדן, את עלית לכאן בעצם ממיימי. נכון. ספרי לנו על הקשיים שהיו לך בתחילת הדרך כחיילת בודדה. השפה, זה הדבר הכי קשה אני יכולה להגיד. פשוט להיות, כאילו הייתי לוחמת בקרבי, וכזה סוג של זורקים אותנו כזה עם כל הישראלים שם, וזה כזה טוב, תסתדרו כזה, ואני באמת שמחה שהיה לי את המרכז לחיילים בודדים, כי כאילו לא יודעת, בלעדיהם לא נראה לי הייתי עושה עלייה בסוף ומצליחה כל כך בדרך שלי. היה לי כן כאילו קשה עם העברית וקשה בבסיס, ואז תמיד שהייתי חוזרת מהבסיס, תמיד היה לי כזה מקום שהוא היה כאילו בית בשבילי. שנתן לך מענה בעצם לכל הצרכים. נכון, כאילו גרתי בשתי הביתים שלהם, וזה היה פשוט משפחה, היה כאילו חגי והדר, הם היו האם ואב בית שלי, והם היו פשוט כאילו מדהימים, וזה היה כל ערב שישי ארוחות, ופשוט... איך ההורים שלך במיימי הגיבו כשסיפרת להם שאת הולכת להיות לוחמת בצבא? בהתחלה אמא שלי קצת לא רצתה, כי אני בחורה, וכאילו לא רוצה שאני פתאום אלך למדינה אחרת ונחיה שם ונהיה בקרבי. ואז בסוף כאילו הבינה שזה משהו שממש רציתי, כאילו הראיתי לה כאילו כמעט שנתיים כזה שזה משהו שאני ממש רוצה לעשות, ואני הולכת לעשות את זה, ובסוף היא כזה ממש תמכה בי, וכאילו גם אח שהיה בצבא, בצנחנים, גם אבא שלי היה בצבא, זה היה כזה... כן. והיום אחרי השירות, את שמחה שהתגייסת לשירות קרבי? מאוד, מאוד שמחה. היה לי שם חוויות שלא חשבתי שיהיה לי בחיים. עשיתי שם דברים גם מאוד מיוחדים,
פשוט נהניתי מאוד בשירות, ועשיתי גם שם חברים לכל החיים, הייתי אומרת. נכון, נכון. והיום, בתקופה שאחרי, כלומר, משתחררים מהצבא, ועדיין זקוקים לליווי הזה, נכון? נכון. אני נגיד עכשיו מאבטחת טיולים, אז אני עדיין כזה קשורה עם נשק וזה, אז כרגע אני כזה מטיילת בארץ, בתשלום אפשר להגיד. ואת צריכה להיעזר עדיין במרכז, שיחברו אתכם אם אנשים מחפשים, אני לא יודעת, דירה להשכרה, אני מניחה, מקומות תעסוקה, דברים ש... דירה, מלגות ללימודים, כל דבר כזה. כן. כן, עוזרים כאילו גם בדיוק כשהתחילה הקורונה, אז כזה ייצרו איתי קשר, שאלתי אם אני צריכה משהו, איך אני, מה, כאילו, מה קורה ודברים כאלו. עדיין כאילו עד היום עוזרים לי ועדיין מדברים איתי. אז תיקי, אם אנשים רוצים להתנדב או לעזור, אני מעריכה שאתם ניזונים בעיקר מתורמים, מתרומות? רק מתורמים. כן. רק מתורמים טובים בארץ ובחול, אז אנחנו נעזרים רק מהם. כן, אז מי שרוצה באמת, מה הוא צריך לחפש? מרכז לזכר מייקל לוין, לסיוע לחיילים בודדים. המרכז לזכר מייקל. אני חושב שבפייסבוק אנחנו בין הראשונים, זאת אומרת, ישר קופצים. יש לנו צוות נהדר, יש לנו גם משרדים בתל אביב ובבאר שבע. מקווים שיפתחו גם בחיפה יום אחד כשיהיה קצת יותר כסף, אבל... מדהים. זה הזמן גם למחר, זה ה-Thanksgiving, אז זה הזמן גם להגיד תודה לכל אלה שתרמו. יש לנו מחר את ה-Thanksgiving, אנחנו מחלקים לעשרות קפסולות של צעירים אוכל לקראת ה-Thanksgiving, ובאמת הכל בא מתרומות ומאנשים טובים. יישר כוח על היוזמה הכל כך חשובה הזאת. ציקי עוד, עדן גליק, המון המון בהצלחה. תודה רבה לשניכם שהגעתם אלינו. תודה. אנחנו לעניין הבא, תלמידי תיכון ואנשים עם צרכים מיוחדים חברו יחדיו להקליט שיר מיוחד לכבוד היום הבינלאומי לשוויון של אנשים עם מוגבליות. כל זה בשיתוף הזמר אמיר דדון, ומצטרפות אלינו עכשיו שני ברנסקי, תלמידת י' ב' בבית ספר עתיד בכרמיאל, ושרית לייבוביץ'. שלום, ערב טוב. אז שרית, נגיד, את עובדת באקולוגיה לקהילה מוגנת. ספרו לי קצת על המיזם הזה. אני עובדת באקולוגיה לקהילה מוגנת כבר 9 שנים. והמיזם הזה זה מין שיתוף פעולה שהוא יהיה במשך שנה, כאילו ליום הבינלאומי של אנשים עם צרכים מיוחדים. מה זה אומר בעצם? זה אומר שאנחנו אנחנו עושים קליפ לקאבר לשיר של אמיר דדון, לחיות, כאילו לבחור נכון. ובעצם ביקשתם מתלמידים מכל הארץ לצלם את עצמם כחלק מהשיר, או שהקלטתם את זה ביחד עם אמיר דדון? שיתוף פעולה. זה בשיתוף פעולה עם בית ספר עתיד בכרמיאל, מכללת עתיד. כשאתם בעצם, מה המסר שאתם רוצים לשלוח לאנשים שיצפו בשיר הזה? שכל בן אדם היום יכול להשיג את כל מה שהוא רוצה, אוקיי? וגם לחלום ולהשיג את המטרות שלו. כולם, זה לא משנה. אם יש אנשים רגילים או אנשים עם בעלי צרכים מיוחדים. חלומות בסופו של דבר, את יודעת, הם מתגשמים. כן, אין ספק. שני, ספרי לנו קצת על החוויה שלך בשיתוף הפעולה הזה. זה היה ממש כיף, הכרנו אותם. אנחנו התחברנו ואנחנו נמשיך את השיתוף פעולה הזה במשך כל השנה, ואנחנו נמשיך ליצור דברים. ובכללי זה תחושה מאוד טובה. לדעת שכאילו אנחנו כבני נוער יכולים לעשות את הדברים האלה וכאילו לא רק להישאר במקום הזה של אנחנו ואנחנו, וכאילו אנחנו משתפים את האנשים האחרים וכאילו... זה שינה קצת את נקודת המבט שלך על אנשים בעלי צרכים מיוחדים? אך. באיזה מובן? כאילו, במחשבה ראשונית אתה חושב שהם באמת שונים, אבל בסך הכל... היו לנו שיחות ודיברנו, וכאילו, בסך הכל כמונו אחד לאחד, וכאילו, אין שונה. מקסים, מקסים. שרית ושני, תודה רבה לכן, המון בהצלחה. אנחנו נחכה לקליפ שייצא בקרוב. תודה רבה, תודה. כן, תודה רבה לך. ביי.
הלילה ב-10:30 עדן הראל עם אורחת מיוחדת, מלכת היופי לשעבר, מור ממן. בואו נראה. ערב טוב, מור ממן, מלכת היופי לשעבר, הולכת לפתוח את הלב ולספר לי על המשברים הגדולים שחוותה וגם על איך הצליחה לצמוח מתוך כל זה. תראו קטע קטן מתוך הרעיון ואני מחכה לכם הערב ב-10:30, יהיה מעניין, תבואו. כן, נערה, אמא שלך נפלה על הראש ואיבדה את הזיכרון. נכון. שזה, ממש היא לא זיהתה אותך, נכון? נכון. את זוכרת את הרגע הראשון שאת עומדת מולה? כן, זה קרה לערך בגיל 15 שלי. אני ואימא שלי הלכנו לחדר כושר, ואמרתי לה שאני לא מרגישה טוב. ואבא שלי בדיוק לקח אותי לבית, וברגע שהגענו לבית קיבלנו שיחת טלפון שאימא שלי נפלה. ומפנים אותה באמבולנס, ואבא שלי נסע ולא חזר יומיים לבית. הייתה בבית חולים, וכשהגעתי לבית חולים, פשוט בלי הכנה מוקדמת, זה היה כזה שאני יושבת לידה ו... אומרת לה, אמא, מה שלומך? איך את מרגישה? והתגובה שלה הייתה פשוט מיית, במבט נורא קר, ואני חושבת שאני לנצח לא אשכח את הרגע הזה שאני מרגישה שהכל סוגר עליי, ואני רצה מהחדר שלה ומתחילה לבכות, ואני אומרת, טוב, מה עושים? מה עושים באמת? תקופה ארוכה. כל המשפחה שלי, חיינו בתחושה שזה לפי מה שהרופאים אומרים, שזה יחזור. כל הזמן הייתה את הציפייה הזאת, שהנה זה יחזור, הזיכרון יחזור. אז אמרנו, אוקיי, זה מכה, זה חולף, וככל שעבר הזמן אנחנו מבינים שההבטחה הזאת לא הולכת להתקיים, וככל שהבדיקות יותר גדלות, והמחקרים יותר גדלים מבינים שזה פשוט כתוצאה מהנפילה. נמחק כל הזיכרון של כל 40 שנה. כן, זה הלילה ב-10:30. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה גשום ברוב חלקי הארץ. כאמור, הסופה אוטוטו כבר כאן. קיים חשש להצפות במרכזי הערים ולשיטפונות בנחלי המזרח והנגב. רוחות ערות ינשבו ותורגש התקררות ניכרת. ביום שישי יהיה מעונן חלקית עד מעונן. תורגש התחממות קלה וגשם מקומי ירד בצפון הארץ ובמרכזה. זהו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו, שמעון ריקלין, ובשמונה הסיפור המרכזי, המשך צפייה מהנה ולהתראות.